ובכן, בפרשת השבוע יש לנו מצווה חשובה ונדירה, שלח תשעה את האם ואת הבנים תיקח לך. אני אראה כמה וכמה פרטים במצווה החשובה הזו, להקיף את כולה, לא נוכל בכמה דקות שיש לנו. כן, והיום מתי תפילת מנחה שאני לא אגזול לכם מהזמן שלכם? אחד זה לא הזמן של מנחה, טוב. בין אחד לאחד וחמש. בסדר, בסדר גמור, מה שתגידו, יא. אז בואו נספיק, אין לנו הרבה זמן. כותב החינוך, ונוהגת מצווה זו בכל מקום ובכל זמן, בסחרים ובנקבות. דהיינו, מבואר בדברי החינוך, שמצוות שילוח הקן זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה. כך מפורש גם בגמרא בקידושין בדף ל"ד, שם הגמרא אומרת לנו רבנן, איזו היא מצוות עשה שהזמן גרמה, סוכה, לולב, שופר, מתקרב ובא, ציצית ותפילין. איזו היא מצוות עשה שלא הזמן גרמה, מזוזה, מעקה, זה גם בפרשה שלנו, השבת אבדה ושילוח הקן. השאלה היא, למה באמת זה לא נקרא מצוות עשה שהזמן גרמה? איזה זמן גרמה? לא. תגיד לי, אפשר לעשות שילוח הקן ביום? לא, אולי בלילה. ביום. למה? מכיוון שהאימא... האימא לא יושבת. אז כותב בשו"ת תשובות והנהגות שצריך להיזהר לקיים את המצווה בלילה. אז אחורה נבוא ונאמר, כיוון שהמצווה נוהגת בלילה, אז המצווה תעשה שהזמן גרמה. התשובה היא, ליסוד הזה, לא כל דבר שהוא נוהג ביום ובלילה, זה נקרא מצוות עשה שהזמן גרמה, ואני אסביר. מה נקרא מצוות עשה שהזמן גרמה? כמו אמרנו דוגמה, סוכה, ארבעת המינים. זה מצוות עשה שהזמן גרמה, למה? ארבעת המינים יש לך גם עכשיו. אם אתה עכשיו תיקח את ארבעת המינים ותנענע אותם, תקיים מצווה? לא. למה? כי התורה קבעה זמן. בטור, כן, אתה לא חייב. אז ההפץ של שופר, ההפץ של לולב קיים גם עכשיו, אלא מאי? עכשיו אין לך מצווה. אבל פה זה לא שאני לא חייב במצווה. אני חייב במצווה, רק יש לי בעיה טכנית שהאימא לא נמצאת. אומרים האחרונים שזה לא נקרא מצוות עשה שהזמן גרמה. זה עד הלאה. עכשיו נשאל החתם סופר באורח חיים סימן קוף. מה הדין אדם שרואה יונה שמקננת, הוא הולך ברחוב. לא ניכנס פה עכשיו להפקר, לא, זה אולי בהמשך אם יהיה הזמן נדבר בזה. עכשיו הוא הולך ברחוב שלכול העלמה זה מקום של הפקר, והנה הוא רואה יונה מקננת, והוא רוצה לקיים מצוות שילוח הקן. תדעו שהרב שמן ססון, רבי ססון פרסיאדו, הוא כותב על עצמו, תיתי לי, שרדפתי לקיים מצווה זו וזכיתי וקיימתיה שלושה פעמים. בהמשך נראה מה הסגולות של המצווה הזו, סגולות מצווה גדולה, סגולות גדולות במצווה הזו, והרבה גדולי ישראל חזרו לקיים את המצווה הזו. שואל לך, אתה סופר, עכשיו אני רואה את ה... כי יקרה, כן. או, זה האחרונים דנו בזה. אתה שואל טוב, מה אומר השמן ססון שהוא רדף אחרי זה? הכוונה שהוא השתדל, תמיד שהוא היה עובר, לראות, להסתכל. כן? פעם הרחובות היו נקיים, היו אפשר להסתכל ברחוב. היום, אוי ואבוי, מי שילך עם עין פתוחה. השואל החתם סופר עכשיו, מה הדין אדם שרואה יונה בשבת? האם הוא יכול לעשות שילוח הקן? הרי היונה היא מוקצה. בא החתם סופר ואומר, ונראה לי לומר. לא מגיע. תדע שלפי רוב הראשונים, המצווה בעידור, זה לתפוס את היונה ביד. ככה אומר חכם בציון, ככה אומר הרב אלישיב, ככה אומר מרן הרב עובדיה. אם אדם לא יכול, אז לוקחים מקל ועושים שזה יהיה מכוחו. אבל אם אדם יכול, ייקח אותה ויתפוס אותה בידיו, וישלח אותה. כתוב תשלח ולא לרדה. אה? תשלח, לא כתוב. הרמב״ם אומר שגדר השילוח זה אדם צריך לתפוס את היונה, כך כותב הרמב״ם, וישלח אותה בידיו. תפוס אותה באגפיה.
עכשיו, אז אומר החתם סופר, שימו לב, אומר החתם סופר ונראה לומר, שלא מבעיה לטעמו של הזוהר, שלא יפריע היונה, שלא יעורר יללה לעילה, אלא על פי הנגלה גם אסור. למה? אומר, יש פה מוקצה. אבל הקף החיים בסימן שנהת ללכות מוקצה, מביא שוט מור ועלות, מביא ספר מנהת פיתים, שהם אומרים שמצווה לקיים את המצווה גם בשבת. אומר למה? המוקצה זה דרבנן. עכשיו, יש הרבה פוסקים, ולא יודע, הם כתבו בספרים שלהם על הלכות שילוח הקן, שאסור לעשות שילוח הקן בשבת. אבל בואו נראה מה הרב עובדיה כותב. את הספר ונר זה. מרן הרב עובדיה כותב כך, תשמעו את לשונו. מי שפגע בשבת ביונה רובצת על אפרוהיה, ואינה מחוסרת צדה, אז פה הרב מסווג את זה. זה לא תמיד, ואינה מחוסרת צדה, איך זה יכול להיות שהיא לא מחוסרת צדה? יש יונים שהם לא, כאילו, לא מפחד, כאילו, אתה מתקרב אליהם, אתה יכול לתפוס אותם. בהת שחייה, כמו שכתוב בגמרא, בהתכופפות אחת. יכול לקיים בה מצוות שילוח הקן. נעמה, כמו שאמר פה, כי המצווה של תורה דוהה איסור טולטול מוקצה שהוא מדרבנן. למה אתה כותב מרן הרב עובדיה? הנה הגאון החתם סופר בסימן קוף נשאל בזה, וכתב שאפילו אם אינה מחוסרת צדה, יש כאן איסור משום מוקצה שהוא אוחז בשלחה. אז הנה גם החתם סופר אומר שהמצווה זה לאחוז ביונה. אולם... מה? אפילו בשבת, ודאי. אז זה מה שאומר הרב עובדיה. שאתה מקיים מצוות שילוח הקן, איזה מצווה אתה מקיים? דאורייתא. כשאתה מטלטל מוקצה, איזה איסור אתה עובר? דרבנן. את דאורייתא, ודחי דרבנן. עכשיו, מה תקשו לי? מה? לא, רגע, הוא שואל. זה יפה, זהו. מי אמר שהיא תישאר עד מוצאי שבת? לא, לא, מה שאני רציתי לומר, הגמרא אומרת במסכת יבמות, שמתי עשה דוחה לא תעשה, פה זה גם לא תעשה, שזה בעידנה שאתה עובר על אתה לא תעשה, אתה מקיים תעשה. כן? אבל אם זה לא בעידנה, אין עשה דוחה לא תעשה. פה אומר הרב שזה נקרא בעידנה. מתי שאתה עוקר את איסור מוקצה מדרבנן, אתה מקיים מצוות שילוח הקן ועשה של תורה. אז לכן פה הרב מעריך בדבר הזה, שהדבר פשוט שמותר לקיים מצוות שילוח הקן בשבת. ואין בזה בעיה, אבל צריך לדעת שיש פוסקים שאומרים, יש פשוט שבט הלוי, גם הרב אלברשטעם, יש ספר שלח תשלח, הוא כותב שלא לקיים מצוות שילוח הקן בשבת. אנחנו נמצאים עכשיו בשנת השמיטה. יש ספר עץ חיים, רבנו הארי. עליו יש הגאות השמש. מי זה הגאות השמש? הגאות השמש זה הרב רבי שלום מזרחי שרעבי. זה ראשי תיבות שמש. הוא כותב, ודע, שאין מצוות שילוח הקן נוהגת, אלא בזמן, אני כותב, אני אומר לכם את לשונו, כי אני לא מבין קבלה, אבל נבין את הרעיון שלו. שהזון הם בסוד יניקה, ולכן צריך להיזהר שלא לעשות מצווה זו בעת שיש לזון מוחין דגדות. אז אומר, עכשיו תראו, שימו לב מה הרשע שאומר, מתי לא לעשות שילוח הקן. כגון בעיתות התפילה, ולא בממתת ימי העומר, ולא מראש השנה עד שמיני עצרת, ולא בכל שנת השביעית. כאילו השנה. כך מעתיק הכף החיים. וכך מעתיק הכף החיים, שנייה. כך מעתיק הכף החיים בסימן של ט"ז בהלכות צידה, שלא לעשות מצוות שילוח הקן. בא עולה ציון ואומר, לפי זה עד רק קושיה לדוכתה. אם אתה אומר שמצוות שילוח הקן היא תלויה בזמנים, לא עושים שילוח הקן בעומר, לא עושים שילוח הקן בראש השנה עד שמיני עצרת, לא עושים שילוח הקן
בשנת השמיטה, זה חוזר להיות מצווה עשה של עצמה גרמה. והחינוך הרי כתב, כמו שראינו במצווה תו קוף במאי, בפרשה שלנו, שמצווה הזו נוהגת בכל זמן בסכרים ובנקבות. אבל הקושייה הזו היא לא קושייה כל כך. ולמה? הגאון רבי ששון מזרחי היה מקובל עצום. יש לו ספר, באתי לגני. שם בחלק ב' עמוד קט"ז. הוא היה חברותא של הרב צדקה, כן. זה הרב הלל סיפר בהספד של חכם שלום, שהם למדו 5 פעמים את הש"ס. הרב הלל סיפר שהוא שאל את הרב צדקה, אתה יכול לספר לי כמה סיפורים על הרב צדקה, מה היה? הוא אומר, אין לי מה לספר. הוא אומר, מה אין לך מה לספר? ישבתם למדתם 5 שנים? הוא אומר, כן, למדנו. למדנו, לא דיברנו. למדנו, היו יושבים, לומדים, גורים את הלימוד, הולכים לבית. זהו זה, אין סיפורים. אז הוא כותב חידוש גדול. אומר, הבאתי לגני, מה שכתב הרשש, שאין לקיים מצוות שילוח הכהן בימי העומר. אין מקיים מצוות שילוח הכהן מראש השנה ועד שמיני עצרת. אין לקיים מצוות שילוח הכהן בשמיטה, זה רק כשאתה רוצה לעשות כוונות של שילוח הכהן. הרי המקובלים, בכל מצווה ומצווה, יש להם כוונות. אז לכן, אל תקיים את המצווה הזו. אבל... בימי העומר, בימי העומר. בימי העומר לא מכוונים בתפילה ומכוונים רק בספירה. אז זה הוא אומר, כל מה שרבנו הרשש אומר מקפיד לא לעשות מצוות שילוח הכהן בזמנים שאמרנו, זה כשאתה מקיים את המצווה בכוונותיה. אבל אם אתה עושה את המצווה כפשטה, אין שום כוונות, אתה אדם פשוט, לא יודע כוונות. זהו, ובא לך המצווה הזו, אז אתה יכול לקיים אותה. אז לפי זה הקושייה של הרב לציון לא קשה שזה יהיה מצווה עשה של הזמן גרמה, מכיוון שאפשר לקיים את המצווה בכל הזמנים בלי לעשות כוונות. אז אין בזה בעיה. עכשיו, מרן כותב כך, איפה המקומות שחייבים בשילוח? אומר מרן בסימן לצדיק ב', בכל מקום שנמצאנו, בין באילן, בין בארץ, בין בבורות, בין בשחין, בין במערות, או בים, או בראשו של אדם. יוסי, אתה שומע או לא? או בראש שער בעלי חיים, בין ברשות הרבים, בין ברשות היבים, חייב לשלח. איך אפשר לעבוד ככה עד שיעשה כן? הגמרא בחולין קוף למתת אומרת, מצא כן בים. מצא כן בים? אומר רשי, מה זה מצא כן בים? בחולין קוף למתת, ששטף הים את האילן, והיה כן בראשו. חייב לשלח, דים נמי יקרה דרך. הרי כתוב שימצא בדרך. למה רש"י פירש את זה? הוקשה לרש"י, איך זה יכול להיות שיעשה קן באמצע הים? יותם בן עוזיאל כותב שהעוף בונה את הקן שלו על הארץ. הרמב"ן כותב בפירושו על התורה, כי אין עוף שיטיל בצף במים ויגדלו שם. לכן ברש"י ואומר, כן, ששטף הים את האילן והיה קן בראשו. השבוע, הל יומד הילולה של רבן של כל בני הגולה, רבנו יוסף חיים, עליו השלום. הוא בבן יהוידע עומד שם בחולין קל"ט בשאלה מעניינת. הוא אומר, למה כתוב מצא כן בראשו של אדם? למה לא אמר מצא כן בגבו של אדם? למה מצא כן בראשו של אדם? הוא אומר, זה יותר שכיח. אדם יושן על פניו וגבו למעלה או בטנו. כן? אסור לישון על הבטן, לא משנה. באופן, ותרדמה נפלה עליו, בא עוף עשה כן. הגמרא הייתה אומרת שהיה, מה זה מה עשה כן בראשו של אדם? לא, זה בכלל הראש שכאילו היה מצנפת, והיה... נו, ושהוא יושן ככה, כמו שאומר הבן ישי, אז היא לא יכולה לעשות, גם כשהיא עושה לו על הראש הוא לא מרגיש. לא מדובר על האדם עצמו, מדובר על אדם שרואה אדם אחר שעשו לו כן על הראש שלו. אז אומר הבן ישי, למה אמרו כן על ראשו? למה לא אמרו כן על גבו? אדרבה, זה יוצר שכיח שהעיונה יהיה יותר נוח לה, שהבן אדם הזה ככה שוכב, ככה על הגב שלו מוטה, והיא שמה את זה וזה. אומר הבן איש חי, תשמעו מה הוא אומר. ונראה לי ליישב שבא לרמוז, שגם אם האדם לא היה יכול לעשות מצווה זו בידו בפועל, אך הוא לומד הסוד שלה, ומצייר עשייתה במחשבתו כאילו כן לפניו, והוא מקיים מצוות שילוח כעצר צוותה התורה, וכמו שראינו להמקובלים ההסידים, שאם היה הל ראש השנה
וסוכות ביום השבת, שקיים עלן שאין תוקעין ונותנין הלולב בידיים, אלא מקיימים המצווה במחשבה, היו נוהגים המקובלים החסידים שמחשבים כוונות שלהם. מבקים את כל כוונות השופר, צריכים לעשות כוונות השופר, כוונות הלולב. ומציירים במחשבתם קולות השופר וגם הנענוע בלולב ומינם. ובזה נשב להם כאילו קיימו אותה במעשה ממש. וזה שאמר, מצא כן בראשו של אדם, מה הוא רמז בזה? אם צייר אדם במחשבתו שבראש מצוות שילוח הכן, מה הוא? האם נשב לעשיית מצווה ממש בפועל? כיוון, דן מזדמנת מצווה זו לידו בפועל. זה לא קל למצוא שילוח הכן. ודמיה למצוות שופר ולולב דהלו בשבת. והשיב לו ואדמה על ראשו. אומר, מה זה? והשיב לו ואדמה על ראשו. אומר, היה צריך לומר ואפר על ראשו. אלא, ידוע, אומר הרב, שכמו שאדם, כן? הוא מספר שם על איזה חסיד אחד, שהוא לא היה בארץ ישראל, הוא עשה כוונה שכאילו הוא מהלך בארץ ישראל. יש גם כוונות אדם שמהלך בארץ ישראל. אומר וכמו ששם מעין הכוונה, גם פה מעין הכוונה. לכן אומר רבי ישעיהו, תראו מה זה, אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. אומר רבי ישעיהו, אדם שמתאר לעצמו עכשיו, הנה בא לפניי עכשיו, שלוח הכן, ואני תופס את הזה, ואני רוצה לשלח את זה. יונה תברך, מה? לא, דובר פה שאין לו יונה. הוא מתאווה למצווה והוא מתאר לעצמו, הנה לפניי יונה, ואני משלח אותה. בתור מתי תבוא מצווה זו לידי וקיימנה. כן. להבריח את היונה ולהרים את הבנים. כן, אבל... אתה יכול גם להחזיר, כמו שאמר לך. מרן הרב עובדיה כתוב בספר מנהגי מרן הרש"ל, יש איזה צדיק אחד שאסף את כל מנהגי הרב עובדיה, והוא מעיד שמרן הרב עובדיה כשהיה עושה שילוח הקן, היה מרים את הבנים, טפח, את הביצים, ואז היה מחזיר אותם, וכשהיונה אתה הייתה חוזרת, אתה יכול לקיים עוד פעם את המצווה. זה מה שהגמרא אומרת, שלח תשלח אפילו 100 פעמים. ביצים אם אתה נוגע בביצים היא לא חוזרת. אז אני אומר לך שאצלי בבית, אני הזמנתי את הרב סופר לעשות שילוח הקן, הוא הגביע את הביצים, החזיר אותם למקומם, והיונה שחזרה בחזרה. טוב, בסדר, אז אולי, אולי. אנחנו למדנו במסכת חולין. כן. איך שגמרנו את שילוח הקן. בא לכם, מצוות שילוח הקן. בא יונה ועשה, אז הרב של ה... שעושה את הדת יומי, הוא לקח את המצווה... כמו שהיה על הרב חיים קניבסקי שהוא למד הלכות הגבים ובא לפניו הגב. עכשיו אתה אמרת מדינת הודו, נכון? מי כותב את זה? הרב אפשטיין בספרו ערוך השולחן כותב וכן היא מצאה כן בראשו של אדם כמו הפראים שבמדינת הודו המתבודדים ביערות במקום אחד ונקבץ עפר על ראשו ומפני ריבוי העופות, יש שעושים קינים על ראשיהם. מסופר על מרן ראש הישיבה, הגאון רבי עזרא עטייה, שפעם למד מסכת חולין קל"ט עם הבעלי בתים. את הגמרא הזו, מה הדין מצא כן בראשו של אדם. והיה שם אחד, שהוא לא הבין את זה, אומר לרב, מה זה הגמרא אומרת שאלות לא מציאותיות? ואז הרב ענה להם בנועם, אבל בתקיפות, כן. תדעו לכם שהיא כתוב בגמרא משהו, זה קודש קודשים, אין כזה דבר אדם יגיד, מה זה לא, זה כן, מה הדברים האלה? לא להיות אפיקורסים להגיד, זה כתוב בגמרא, טוב. הרב ראה שלא עילה דברים לאותו תלמיד, זה לא נכנס בליבו. אמר הרב, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, תוכיח את אמיתות תורתך בעולם. והנה לפתע, נכנס אחד מן התלמידים, שזמן רב לא היה בשיעור, ושמח הרב, בליבו אמר, עכשיו נסיח את דעתו של ההוא, של הכופר הזה, שלא יגיד עכשיו פה דברי כפירה, יגיד מה שכתוב בגמרא, זה לא מצוי וזה. אמר לו, איפה היית זמן ארוך? אומר הרב, היה לי עסקים בהודו, בבומביי. עכשיו, שם הודו זה ארץ מוזרה, מוזרה מאוד. אז אומר, הוא מתחיל לספר להם, אומר, תדעו, יש שם בני אדם יושבים ככה, שוממים בידיים משולבות, תחת עץ,
יום, יומיים, שלושה, ומראש האדם לא משנה את התנוחה שלו, בא הציפור ובנתה על הראש שלו כן. והוא אפילו לא מזיז את היד שלו לגרש אותה. מה? אמר להם רבי עזרא עתיה, מה אתם אומרים? אמר להם, תדעו, משה אמת, ותורתו אמת. מה? ובכן, מה שכבודו שואל, דן בזה הרב ברכי יוסף, ומסיק שאין ברכה בשילוח הקן. אבל כדאי שיערער בשם ומלכות בליבו. עכשיו, כמו שהזכרתם, הגמרא אומרת גם בבא מציעא דף ק"ב, גם בחולין ק"מ, כי אם קרא פרט למזומן. ולכן, היא באה יונה לתוך החצר שלך, והטילה שמה ביצים, אז זמן דאמר שחצרו של האדם כולנו שלא בדעתו, אז כבר זכית בביצים, אתה לא יכול לקיים מצוות שלא הקן. כך כותב השולחן ערוך. זה מה שאני אומר, לא, אני אומר שבחצר, בחצר אתה לא יכול לקיים, זה נקרא מזומן. עכשיו, מה העצה? תפקיר. מה הטעם של שילוח הקן? בגלל שגיבלתם אותי בזמן, אני דילגתי על הטעמים. אם אתה רוצה שאני אלך לטעמים, אז הטעם של שילוח הקן אומר... אומר המדרש רבה, פן יבוא ויקני אם על בנים, ואתה אמרת לו תיקח אם על הבנים. יודע צדיק נפש בהמתו, זה הקדוש ברוך הוא, שכתוב בתורתו לו תיקח אם על בנים. וכשם שרחמיו של הקדוש ברוך הוא על האדם, כך רחמיו על הבהמה, שנאמר ומיום השמיני והלאה, ואמר אותו ואת בנו לתשרתו ביום אחד. וכשם שנתן הקדוש ברוך הוא רחמים על הבהמה, כך נתמלא רחמים על העופות, שנאמר, כי יקרא כאן ציפור לפניך. אז הטעם זה רחמנות. אבל זה נגד הבא... זה תשאל, הרי כתוב בגמרא, האומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, אבל טוב יזכר שמך משתקין אותו. התשובה היא האומר. באמת טעם המצווה, אחד מהטעמים, יש עוד טעמים. מה? לא לצער את זה? אבל הזוהר הקדוש כותב, שזה לעורר רחמים. מי שיראה בזוהר החדש במגילת רות, דף צדיק דלת, שם הזוהר אומר שהיונה, כששולחים אותה, אז היא הולכת ובוקרה לפני הקדוש ברוך הוא, וזה מעורר את הגאולה. התם סופר כותב שבכל ספק שיש בשילוח הקן, לא עושים שילוח הקן. למה? כי אם אתה לא מצויה בשילוח הקן, אתה עובר על צער בעלי חיים. ככה אומר חתב סופר. דווקא באמת, עוף טהור? מדי? מדי עוף טהור. בזכר. לא, נקבה. נקבה. לכן אמרנו בלילה, בחצות הלילה. מה? ישים אותם בויטרינה. אני פעם הרב סופר עשה אצלי שילוח הקן, אמרתי לו, הרב, מה אתה עושה בביצים? הוא אומר, אני שם אותם בויטרינה, שיהיה לי מזכרת שקיימתי מצוות שילוח הקן. או שאתה עושה בזה חביתה. אז אתה עושה בזה חביתה, נו, מה אתה רוצה? טוב. מה? יקטל אותם. מה יש? עכשיו, מה העצה שזה לא יהיה מזומן? ישוב בדעתו, כשקודם, הרי היונה מביאה עצים, היא לא באה מטילה הזה. זה לוקח תהליך, אם אתם יודעים. אז הוא יגלה בדעתו שהוא לא מעוניין שהחצר שלו תקנה לו. הגמרא אומרת, חצרו של אדם לא קונה לו בעל כוחו. עכשיו, רוב הפוסקי דורנו אומרים שלא צריך להגיד בפה שאתה לא רוצה שהחצר שלך תזכה לך. אלא עצם זה שאתה חושב, יש בספר אור לציון על מסכת כתובות בדף פ"ג, שם הוא מביא מחלוקת אחרונים בזה, האם צריך בפה או לא, והאור לציון אומר שדבר שצריך שחייה מועיל שאתה מגלה בדעתך שאתה לא רוצה לזכות בו. לכן, אם אדם לא רוצה לזכות בציפורים, אומר האור לציון, לא רק זה, אתה יכול לעשות גילוי דעת מעתה ועד עולם. הרי אני מגלה בדעתי שאם יבואו ציפורים לחצר שלי, אני לא רוצה לזכות בהם. עכשיו, בדיעבד, אם אדם לא הפקיר, יש אומרים שיכול לקיים מצוות שילוח הקן. ולמה? כמו שאמרתם, קבע שבזמן הזה לא אוכלים את ביצי היונים מהמת המיוס, וגם בדרך כלל נהיה לכלוך,
וזה, אז אדם בסתמה לא רוצה. כך סובר הגאון רב חיים קניבסקי עליו השלום, אבל הגאון הרב אלישיב, שהוא היה המיב, הוא לא מסכים לזה. הוא אומר, אין כזה דבר אם אדם בתוך תוכו לא רוצה. צריך שהוא יחשוב שהוא לא רוצה. מה הדין? פעם היה בבית הכנסת מוסיוף, היה שמה, כן. בא בן אדם אחד שאל אותי, האם אפשר לעשות פה שילוח הקן? מה אתם אומרים? בחצר. האם זה חצר המשתמרת? זה לא חצר המשתמרת. אז זה מה שצריך לדון פה. אז הדין הוא שאין יד להקדש. לכן אומר המגן אברהם, אדם שמצא כסף בחצר בית הכנסת, זכה בו. כך כותב המגן אברהם. וכך כותב הקצות ההושן. זה עוד עניין, אני שואל אותך, הוא לא רוצה לשים את זה בקופת צדקה, הוא רוצה לקחת את זה לעצמו. התשובה היא מותר לו. אני מדבר איתך על החצר של מוסיוף. ודאי שזה רשות הרבים. כל יוצא ונכנס יוצא שם, אתה יודע כמה עוברים שם ביום? פה החצר זה בחוץ. אז עכשיו אדם רוצה לעשות שם שילוח הקן, התשובה היא שהוא יכול לעשות שם שילוח הקן. כן. כמו שאמרנו, גם אדם שרוצה לעשות את השילוח הקן שוב פעם, אחרי שהוא יפקיר ואחרי שהוא זכה בביצים, יכול לעשות את זה. מה הדין? אדם שרוצה לכבד אדם תמיד חכם במצווה. האם זה נקרא שהוא מזלזל במצווה? יש בתשובות האחרונים, בכמה וכמה מקומות, נידון בזה. אם אני מזמין את זה כבר, אני יכול לדעת שני. לקבוע מזוזה. יפה. אז אומר מרן הרב עובדיה בהליכות עולם חלק ח', שהאדם שמזמין את הרב, כן? לקבוע מזוזה, קבע שיש בזה מצוות כבוד תורה, זה לא נקרא זלזול. אבל בשיערי כנסת הגדולה, הוא כותב דבר מאוד מעניין. הגאון החביב, הוא כותב בסימן תפרסמך, הוא מעיד אני עליי שראיתי לאדוני אביזל, שהעלה בדמים לולב אחד, שכנעו גביר אחד מהקהל לערב החסיד רבי דוד הכהן. ואמרו לאדוני אבי, שלא היה ראוי לעלות בדמים אותו לולב שכנעו הגביר הנזכר לערב החסיד הנזכר, מפני כבודו. דיינו, הוא העלה כסף יותר על הגביר. הגביר רצה לקנות את זה לרב, הוא קנה את זה לעצמו. באו לאותו אחד שהעלה את המחיר, אמרו לו, למה אתה מעלה את המחיר? הגביר הזה רוצה לקנות את זה לרב. אמר להם, הרב החסיד גדול כבודו. אמנם במה שציוונו השם מצווה מן התורה, אין חולקין כבוד לרב. שיותר קרוב אדם אצל עצמו לעשות מצווה שציוונו הקדוש ברוך הוא. ושבחו חכמים על התשובה הזאת. אבא של הכנסת הגדולה, הוא אמר את זה. והגאון חידה מביא את זה בספר פני דוד שלו, וגם השערי תשובה. לכן, במקום שאדם יפסיד את המצווה, הוא לא חייב לכבד את הרב שלו. מותר לו לכבד את הרב שלו. אבל אין עניין שהוא לכבד את הרב שלו. אם הוא כבר קיים מצוות שלו, הרי רבנו אריזל אומר שיש עניין שאדם יקיים את כל המצוות שהוא יכול לקיים כדי שלא יבוא בגלגול. אז כמה... אנחנו לא יכולים את כל לקיים את רק מצוות, לכן זה על ידי ואהבת לרעך כמוך, על ידי כל מיני דברים. אבל לפחות המצווה שבאה לידו, שאדם יקיים אינה. לכן הדבר הזה צריך להיזהר בזה. עכשיו... זו. בסדר, נכון. עכשיו נדבר על סגולות המצווה. סגולה א', כמו שאמרתי כבר, הזוהר הקדוש כותב שהמצווה הזו ממארת את המשיח. אומר המדרש בדברים רבה, אם קיימת המצווה הזו, אתה ממאר לבוא מלך המשיח, שכתוב בו שילוח. מניין שנאמר משלחי הרגל, אשור והמור. אמר רבי תנחומא, אם קיימת המצווה הזו, אתה ממהר אליהו הנביא, שכתוב בו שילוח, שנאמר, הנני שולח לכם את אליהו הנביא. עכשיו, זה לא מובן, מה אומר פה המדרש רבה, אם קיימת המצווה הזו, אתה ממהר את ביאת המשיח, שנאמר בו משלחי הרגל, השור והחמור. אתה משתתף בסערות של השכינה.
זה כן, אבל מה זה, מה זה משלהי הרגל, השור והחמור? הילדים של העת, שמשכילה עם ישראל בקלות, שאתה עושה דבר כזה, הכל אתה צודק, אבל מה זה הלשון המדרש פה שאומר, אתה ממהר למלך המשיח, שנאמר משלהי הרגל לשור והמור. מה שייך משיח לשור והמור? המשיח בא בחמור לבן. יפה מאוד, כותב הרד"ל בהגהותיו, שור זה משיח בן יוסף. בכור שורו הדר לו, על מי זה נאמר? הלאה. וחמור זה משיח בן דוד, שכתוב שהוא עני ורוכב על חמור. לכן אומר הרב חידה בספר דבש לפי, שעל ידי זה מתעורר הגאולה. כותב המעם לועז, שילוח הקן זה גימטריה 499. בו יבוא אליהו משיח בן דוד בגימטריה 498, עם הכולל 499. זה דבר גדול מאוד. עכשיו, מה תקשו? הנה, מלא פעמים קימו מצוות שלוח הקן, ועדיין לא בא המשיח. כמו כל המקשנים למיניהם. אז אומר בספר הקנה, הקדמון, שמשה רבנו שאל את מלאך מתת את השאלה הזו. אמר לו, תדע לך, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. ואילולא המצווה הזאת שהיא עומדת עלינו, והיא מצילה אותנו. אתה חושב שאם עשית מצוות שלוח הקן, לא בא המשיח, תדע מי יודע כמה אויבים זה מכניע. אחרי זה דבר גדול. סגולה שנייה של מצוות שלוח הקן, אריכות ימים, כך כתוב. למה? כתוב למען יתבלח וארכת ימים. אומר החזקוני, מה המידה כנגד מידה שאדם זוכה לאריכות ימים? בגלל מצוות שילוח הקן, אומר החזקוני, כמו שהוא לא הכרית את כל הקן, והוא עזב את העיקר שהאימא לא תראה, אומר זכה במצווה כנגד מידה, מידה כנגד מידה, שיזכה לאריכות ימים. החתם סופר אומר בפרשת כי תצא, בפרשה שלנו, אומר, מה זה אריכות ימים? לא כתוב אריכות שנים. אומר שגם הימים, הם יהיו לו כל כך טובים, שהוא ירגיש שהימים ארוכים. שהוא ירצה שהיום יהיה ארוך. אדם שלא עלינו, לא עפד מעמו ישראל, יש לו צרות, הוא אומר, מתי ייגמר היום? מתי בערב יאמר מי ייתן בוקר, ובבוקר יאמר מי ייתן ערב. אבל אומר אדם שזה, זה, בכל המקומות שלי אמר אריכות ימים, אומר אדם סופר, זה לא רק שהשנים יתארכו, אלא הכוונה שגם הימים יתארכו. והגמרא אומרת, למען יתבלח בעולם שהוא כולו ארוך. גם המצווה הזו מסוגלת לבנים. ככה אומר המדרש. מה מתן שכרה של מצווה הזו? שאם אין לו לאדם בנים, אני נותן לו בנים. שנאמר, שלח אתה שלח את האב, ומה שכר אתה נותן, ואת הבנים תיקח לך. לכן, יש עניין, אומר האמרי פנחס, הפנחס ביקורת, אתמול היה היורצייט שלו, אומר, אדם שלא יכול לקיים מצוות שלו הקן, לפחות אם הוא חסוך בנים לא עננו, יאמר את פרשת שילוח הקן. וזה נשב לו כאילו קיים את המצווה הזו. הגאון רבי אליעזר פאפו, בספרו אורות אלים, אומר, מי שהוא חסוך בנים, ירדוף אחר מצווה זו לשם שמיים לעשות נחת רוח ליוצרו. מה? עכשיו עוד מעט נגיע לזה. כן. עוד סגולה גם לזיווג. אומר המדרש תנחומה בפרשה שלנו. מצווה גוררת מצווה. תכתיב כי יקרא כציפור ללכתך מערכת הימים. אחרה מכתיב כי תקנה בית חדש. תזכה לבנות בית חדש ולעשות מעקה. מכתיב אחריו כי ייקח איש אישה. גם סגולה לבית חדש. אומר ששמו חלק כי תבנה בית חדש. ולעשות מעקה. זה עוד עניין שבנה. אז זה סגולה של עשיית של זה. עכשיו גם עוד סגולה גדולה שבזכות זו, אומר המדרש דברים רבה, ניצול האדם מן המזיקין. אומר שלח תשלח אמר רבי ברכיה, יש מזיק שקושט כחץ וטס כעוף. מניין שנאמר לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם. אמר הקדוש ברוך הוא קיימת מצוות של לוח הקן, אני מציל אותך מאותן המזיקין. לכן צריך להשתדל במצוות שילוח הקן. עכשיו,
לא מברכים על מצוות שילוח הקן, כמו שאמרנו, ככה אומר הברכי יוסף. יהיו צדיקים, יסודי עולם, כיוון שזה מצווה שבאה מזמן לזמן, היו מביאים פרי חדש או בגד חדש, לברך עליה שהחיינו. זה העניין, כמו שאתם יודעים, בבדיקת חמץ, שאנחנו עושים את זה. עכשיו בואו נקרא את לשון הזוהר. אומר הזוהר הקדוש, אי עופה כת פרח מגוזלה וישתח מעל בנאה, מצפצפה ואז לה, ולא ידעה לאן אתר אז לה, ומנדדה למבט גרמה. היא הולכת ונודדת לאבד את עצמה, אומר הזוהר. והקדוש ברוך הוא דכתיב ברחם על כל מעשיו, אפילו על יתושה זעירה ועל מרחמין דין על כל ה... העוד ממנה על עופה, אותו השר שממנה על העוף, התאר לקודש הבריחו. והקדוש ברוך הוא התאר על בנוי, כדל כאן הנפקה מקווה ואמרה, כציפור נודדת מנקינה, כנש נודד ממקומו. ואז אומר הזוהר הקדוש, מתעורר רחמים של הקדוש ברוך הוא על כל עינון דאזנה, מנדדה מאתר לאתר, וכל תבירי ליבה וכל תבירי חלה, והתאר רחמה על כל עלמין, והס הקדוש ברוך הוא על עליו ועל כל עלמה. ככה אומר הזוהר. גם בתיקוני הזוהר, מי שהגיע, אומר, בתיקון ו' אומר שמה, שהמצווה הזו כדי להוציא אותנו מן הגלות. אז שמה כתוב בתיקוני הזוהר שרבי אלעזר הקשה לרבי שמעון. תינה בזמן שהיה גלות, אבל בזמן שלא היה גלות, למה היו עושים מצוות שילוח הקן? כך שאל רבי אלעזר ברבי שמעון את רבי שמעון. אמר לו רבי שמעון שבזמן שלא היה גלות, לא היה גלות הגופות, אבל היו כל מיני נפשות ורוחות שהן הולכות בגלגול. ועל ידי זה, שאנחנו עושים את זה, אנחנו זוכים לתקן את אותם נשמות. עכשיו, אומר הגר"א בביאורו למשלי, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שני מצוות, כיבוד אב ואם ושילוח הקן. ושניהם כתיב, למען ייטב לך וארכת ימים. אומר הגאון מווילנה, כיבוד אב ואם זה רחמים גדולים, זה חסד גדול. אדם רואה את אבא שלו ואת אמא שלו זקנים, בא כל יום, מטפל בהם. שילוח הקן, לכאורה אומר הגאון מווילנה, זה אכזריות גדולה, כמו שאומר הזוהר, שהיא הולכת ומפילה את עצמה לים. וזה מה שאומרת הגמרא, שהאומר הכת ציפורי יגיעו רחמיך, שעושה מידות הקדוש ברוך הוא רחמים, ואינן אלא גזרות. אז המצווה הזו, זה לא משום רחמנות, זה מפני שזה אכזריות. אז אומר הגאון מווילנה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו בזה? שאדם לא ילך בקו אחד. יש אדם אומר, אני רק רחמן. אומר, לא. פה הקדוש ברוך הוא הראה לנו שאדם צריך להיות משולב במידות שלו. לכן, לא להגיד, אני גם, כי לפעמים אדם צריך להיות גם אכזר. כמו שאומר המדרש, כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. לכן אומר הגאון מווילנה, זה שתי המצוות הללו שהתורה עברה בהם אריכות ימים. מצוות שילוח הקן זה לכאורה בחינה של אכזריות. מצוות כיבוד אב ואם זה בחינה של רחמנות. נסיים עוד בדבר אחד מתורת רבנו הבן איש חי. התורה אומרת לנו, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך. אומר הבן איש חי, מה זה כי תבנה בית חדש? אומר, הבית זה הגוף של האדם. ברגע שהאדם עושה תשובה, הוא עושה את עצמו חדש. ככה אומר ראשית חוכמה, שאדם שהוא עושה תשובה, פנים חדשות באו לכאן, זה לא אותם פנים. תראו, יש בעלי תשובה, אתה רואה את הפנים שלהם, מה הוא היה הפנים שלו לפני שהוא חזר בתשובה, מה היה הפנים שלו לאחר חזר בתשובה. מקבל כמין איזה אור בפנים. אומר, אבל תדע, ועשית מעקה לגגיך. אומר, מה זה מעשית מעקה לגגיך? אומר, תעשה סייגים וגדרים. בעל התשובה צריך שיעשה לו גדרים וסייגים. למה? אפילו שזה מותר, כל מיני דברים מותרים, אבל כמה שאתה עכשיו חזרת בתשובה, תעשה מעקה לגגיך. כמה זה גימטריה גגיך? הוויה. אומר, אם אתה רוצה ששם הוויה ישכון עליך, תעשה גדרים וסייגים. תעשה גדר, סייג, לא להגיע למצווה.
זה אומר רבנו אבל ישחי, זכותו יגיד עלינו, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.